עסקתי כל היום בניסיון להביא דברים עמוקים ומופשטים מאוד לידי שפה מובנת ופשוטה. בוא נגיד, יש לי חברה אהובה מאוד, ואני מכנה אותה בשם אור. האור שאני רואה, האור שאני מכיר, האור שאני אוהב, היא האור שאני חווה בגוף שני מתוך מה שאני משיג מהאור החובה את עצמה בגוף ראשון שהיא בלתי ישיגה לי כליל, כי התודעה שלי רואה את מה שהאור החיה בגוף ראשון ורואה את עצמה וחובה את עצמה בגוף ראשון, אז החושים שלי קולטים אותה, מעבירים את מה שהם קולטים לתודעה שלי. התודעה שלי מפרשת לפי כל מה שיש בתודעה שלי, הנסיבות של עכשיו, בכל הנסיבות שצברתי, הן בחיים האלו, הן מה ששמרתי ממקומות אחרים, הרפרנטים, התרבות, השפות, whatever. וזה עוזר לי לבנות לעצמי דמות, והיא האור שלי שאני כל כך אוהב. עכשיו, האור שאני אוהב בגוף שני, בראייה מפורשת בגוף שני, והאור שחובה את עצמה בגוף ראשון, יש ביניהם קשר, אבל הקשר הזה בנוי על גשר. גשר שצריך תרגום. צריכים להתרגם אחת לשנייה, כי אין לו אותה אחת. כשאור שחובה את עצמה בגוף ראשון רואה את האור שאני אוהב, שהיא זו שאני חווה בגוף שני ומפרש, אז קורה הדבר הזה שבתורה נקרא למצוא חן בעיני הזולת. אף אחד לא יכול למצוא את החן שלו בעיני עצמו. כולנו צריכים את השני, השני שיודע לראות אותנו ולמצוא את החן שלנו בו. אז כאשר אני אוהב את האור שאני מכיר, אני פשוט תורם לאור החובה את עצמה בגוף ראשון כל מיני חלקים, כל מיני פנים שלה שהיא לא יכולה לראות את בעצמה או לחוות את עצמה ולהכיר בזאת את עצמה כפי שאני יכול, כשאני בצד השני ממרחק רואה וחווה אותה מתוך מי שאני. אני חושב שזה היסוד של כל קשר והיסוד של האהבה, וזה מה שקורה בין הבורא לבין הבריאה, גם בגדול, גם בקטן, גם במיינד אין לארג', שגם בורא עולם, האלוהים והבריאה כולה, וגם בכל בורא, הרי בצלם אלוהים נברא האדם, כתוב. כל בורא והבריאה שלו, זה מה שקורה. האדם משתקף, האדם משתקף באמצעות מה שהוא בורא, במה שאוהב את ההשתקפות שלו. וככה אנחנו משתקפים עיניים בעיניים, וכל אחד בסוף מכיר את עצמו בעיני זולתו. וזה דורש, זה דורש וואו, זה דורש המון אימון, זה דורש המון אהבה, זה דורש המון המון מזל, מתוך ראייה עמוק מאוד, וזה רק קצה החוט.